מלכתחילה, כמו שאמרנו, כתבו הפוסקים שיש להסמיך ברכת אלוקי, שמה שנתת בי, לברכת אשר יצר. דהיינו לא לדבר באמצע ולא לעשות הפסק ביניהם. איך שהוא מסיים, רופא, אכול בשר ומפליא לעשות, יתחיל אלוקי, שמה שנתת בי תורה. אחר מכן, או בבית הכנסת, או בביתו, משהו ערבי, ישב ויאמר ברכות השחר בכוונה. שזה אומר ברכות השחר. לפני ברכות השחר, טוב מאוד שאדם יאמר את התנאי. מה זה התנאי? יאמר, אני מכוון מעתה ועד מחר. שבכל פעם, הידוע שבשולחן ערוך כתוב, שכשאדם מברך, צריך לדעת ולכוון בברכה. לא מדברים כוונות הארי עכשיו לכוון שמות וצירופי אותיות. אנחנו לא במדרגה הזאת, לא מחזים שם, אבל צריך לכוון כוונה פשוטית. כשאתה אומר ברוך אתה, מה זה ברוך אתה? מה אתה עושה מי שברך לקדוש ברוך הוא? מה זה ברוך אתה? ברוך אתה, פירושו של דבר, אתה מקור הברכות. כל ברכה שיש לנו בעולם בהצלחה זה ממך. זה בדיוק הפוך. אנחנו מתברכים ממך. ברוך אתה, אם יש ברכה בעולם זה ממך. השם, שאומר שם השם, תלוי איך הוא נכתב. אם הוא נכתב באדנות, א' ד' דוד י', זה אדון הכל. אם הוא נכתב ביוד כבד כה, זה אדון הכל היה עובב ויהיה. אז צריך לשים לב, כשאני מברך, ברוך אתה, אתה לא קורא אותה, אדון השם, אדון הכל היה עובב ויהיה. אלוקנו, תקיף, ובעל היכולת ובעל הכוחות כולם. זאת אומרת, הוא בעל הבית של כל הכוחות שאתה רואה בעולם. הכוח של העננים, והכוח של האדמה, והכוח של הרוח, והכוח של המים, כל הכוחות שאתה רואה בעולם הם שלו. הם באים ממנו. זה לכוון משמע ישראל, נכון? רגע, משמע ישראל אנחנו נדבר עוד רגע. זה גם משמע ישראל. משמע ישראל לא מועיל לתנאי שאני אומר עכשיו. מלך העולם, אתה מלכו של עולם, שהכל נהיה בדברו, בפרי העץ, בפרי האדמה, כוחו גבוה טוב על העולם, מה שלא יהיה, ישים לב מה אומר. אבל, בדרך כלל, רוב בני האדם, מי שלא יתרגל בזה, אני למשל רגיל, אוטומטית, שאני אומר השם, זה עולה לי בראש. אלוקנו זה עולה לי בראש, אני כבר רגיל. אבל יש כאלה שאין להם את זה. קשה להתרגל, אז מסכן, מתחיל לעשות ברוך, אתה השם, יאבד. אז מה? יעשה תנאי בבוקר, ויאמר, הרי אני מכוון מעתה ועד מחר, שבכל פעם שאזכיר שם השם ברוך הוא, שנחשב, שנכתב בשם אדנות, כוונתי שהוא אדון הכל. שנכתב בשם הוויה, הוויה זה י"ק ו"ק, כוונתי שהוא אדון הכל היה עובד ויהיה. שאתה בשם אלוקים כמובן איזשהו תקיף בעל יכולת ובעל לקוחות כולם. די. ברגע שעשית תנאי כזה, כל היום, כל מה שתברך, נתפס. כאילו חשבת. אבל, תנאי המודעה הזאת לא מועיל לפסוק הראשון של קריאת שמע. וזה מה שאמר יותר. והוא צודק. לפסוק הראשון של קריאת שמע חייבים לכוון ולא מועיל תנאי. שמע ישראל, שמע ולא שמע, שמע ישראל, ישראל ולא ישראל, שכן אומרים ישראל, יש אי ביוון ויש אי ישראל, אני לא יודע איפה זה האי הזה מונח, אבל זה אי ישראל, אין מילה כזאת, ישראל ולא ישראל, כן? השם, אדון הכל היה עובד ויהיה, שהוא אלוקינו, שהוא אלוקים שלנו, תקים ובעל אחד ובעל כוחות כולם, השם, הוא אדון הכל היה עובד ויהיה, הוא אחד, אחד, הגימטריה שלו זה א' זה אחד, ח' זה שמונה, ת' זה ארבע, אחד, בשמון זה באלף, זה אחד, חטא זה שבע ועוד אחד, שבעה רקיעים, אחד בשבעה רקיעים, אחד בארץ, ואחד בארבע רוחות השמיים זה הדלת. זה מה שצריך לכוון. הגמרא אומרת, אסור להאריך באלף. מותר להאריך מעט בחטא, וצריך להאריך בדלת. מי שיגיד, מה זה אה? איפה הוא? לא יודע. אין. אלף, מהר. אז חטא מותר מעט. עכשיו, ד' צריך להאריך בה הרבה עד שייחד את הקדוש ברוך הוא בשבעה רקיעים בארץ ולארבע רוחות השמיים. כל המאריך באחד מאריכים למה בשנותיו. ומה מאריך? ח' מעט, ד' הרבה. עכשיו, יש כאלה לא יודעים להאריך בד' אחד, הוא נהיה רוטט פתאום. מה, אתה מקדחה? מה זה? לא! אם אתה יודע להאריך בד' תאריך, לא יודע, אל תאריך. ד' רפויה, יש לנו שני סוגי ד', יש ד' ויש ז'. אז זה צריך להיות לשון על השיניים. תאריך עכשיו הרבה,
זה מותר. אבל יש כאלה יודעים לעשות את זה בשביל חז, מה החז? החז? איזה מין הזאת? לא יודע להגיד נכון, אחד, אל תגיד, תגיד אחד וזהו, ואל תאריך. אבל אל תעשה די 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 גם לא, ולא אחד די, מה זה אחד די? מה זה אחד די? יש מילה כזאת? מה אנחנו מדברים בערבי? אין מילה אחד די. אז או אחד, כאילו לא יודע, או אחד, אין לא אחז, ולא אחד די, ולא אחד די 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 די. לא, שום פנים ואופן לא. זה מה שצריך להיות. אחר כך, ברוך, נקודה, שם כיוות מחכות לעולם בית, ולא שכמו שיש כאלה אומרים, תראות שמה אתם יום כיפור חזרים. ברוך שם! שיבו ברוך שם, איפה את זה לגעת זה? ברוך, שם כיוות מחכות לעולם בית. ברוך, שם כיוות מחכות לעולם בית. מי ברוך? שם כיוות מלכותו, ברוך לעולם בית. כך צריך לומר, מה זה ברוך שם? מי לגעת ברוך שם? מה זה ברוך שם? עכשיו, צריך לדעת, שבקריאת שמה, מותר לעצור לענות דברים שבקדושה. כגון, יש מרבה, קדוש, קדוש, קדוש וברוך. זה מותר לענות, דברים שבקדושה. אבל בשמע ישראל, בפסוק הראשון, ובברוך שם, כי דוקטור עליו ביחד, בשניהם אסור לענות כלום, שום דבר לענות, כי דינו כעומד באמצע תפילה 18. זה דברים שצריכים להיות אצלנו תקוע חזק ברקורד, תקוע חזק בתוך הממורי, בזיכרון שלך, שמה אין. מתי כן מותר? כגון שקורא קריאת שמע שלא יוצא בעיני חובה. אחד קורא קריאת שמע לפי שרבן אותה. שיצא זה בעיני חובה, זה כלום. או קורא קריאת שמע של קורבנות. כן? זה יענה. או שקורא קריאת שמע עם הציבור. הרי ידוע, אדם שקסם את הכנסת, מחילה שנייה, ושומע את הציבור קוראים קריאת שמע. חייב, אפילו שהתפללת, חייב לקרוא איתם קריאת שמע. למה? שלא ייראה, זה בשולחן רפואה, שלא ייראה ככופר במה שהציבור מודים. כולם אומרים שמע ישראל מודים, והוא לא אומר שמע ישראל. מה זה נראה? שהוא לא מודה במה שהם מודים. לא רבה. אותו דבר, מי שנכנס לבית הכנסת ושומע ציבור מודה, אומרים לנו שומע. חייב לומר איתם, למה? כי אם אתה לא אומר, נראה כי אתה לא מודה. אז מי שרוצה, יכול להגיד רק את הקטע, לגמור רק את הקטע הראשון. עד על כן יקבל לך. כתוב, מי שמחמיר לו גם גמר את הקטע, הקטע השני, חשרה מה שחזקו. כי הוא כבר אמר. אבל לפחות שיהיה עם הציבור. אחרי, נשים לב לנקודות הללו. זה נקודות חשובות מאוד. עכשיו... עכשיו מה שצריך לשים לב בברכות השחר. אני מברך בברכות השחר. מתחילים מי? הנותן הסכבי בינה להבחין בין יום ובין לילה. מי שיגיד בין יום ובין לילה, אני שומע אנשים, בין זה הבן שלי, בין זה הבחנה בין לבין. אז אחד אומר בין יום ובין לילה, יש לו בין של היום, ויש לו עוד בין אחד שהוא של הלילה. מה אמרת כאן? ההבדל בין סגול לצרה הוא האורך. הסגול הוא קצר, בין, והצרה הוא ארוך, בין. זה הבדל מהותי שמשנה משמעות. לכן, המבדיל, הנותן הסכבי בינה להבחין בין יום ובין לילה. המעביר יום ובין לילה הוא מבדיל בין יום ובין לילה. כך תגיד בערבית, אתה תגיד בין יום ובין לילה, מה זה בין יום ובין לילה? הם לא שמעו. מתיר אסורים, זוקף כפופים. לשים לב, מרן כותב שולחן ערוך. מי שיקדים לומר ברכת זוקף כפופים בפני מתיר אסורים, אסור לו לברך אחרי זה מתיר אסורים. למה? כי כפות קשה מאסור. ובכלל מתי מנה? כשכבר הודית על כפות, הלך האסור. צריך לשים לב לזה. זה דברים שצריכים לתת עליהם את הדעת. לכן, בשביל לא להתבלבל הכי טוב, להסתכל את החסידות. ברכה אחרי ברכה. אתה לא זוכר אותם בעל פה. לפני, מילה במילה. ובפרט, כשאדם קורא במילים, מסתכל על אותיות, אותיות מחכימות, וזה גם גורם לכוונה. כשאדם מסתכל באותיות, זה גורם לכוונה. זה חשוב מאוד. עכשיו... הרב מחילה. כן, מחילה, שכחתי אותך, כן. לגבי קטנים בלילה. איך שכחתי את הנהג. מה הכי טוב לעשות? מנטילת ידיים. אדם שקם באמצע הלילה ויצא לבית הכיסא, ורוצה לחזור למיטה. ואתה שואל האם ייטול ידיו או רק ישטוף. כן, לגבי ברכה. לגבי ברכה, קודם כל, דינית. לא יכול לפעמיים הרי. מה? לא, שערב יגיד מה הכי טוב לעשות. קודם כל דיני צריך לדעת שמין הדין, בן אדם שהיה בשירותים,
שהוא יוצא, לא חייב ליטול ידיים דווקא עם ספת. מספיק גם מהברז, רק שיש שלוש פעמים, זה כן צריך. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, זה כן צריך. בברז, לא חייב שזה יהיה כלי. מידת חסידות, כלי. אז ככה, מי שרגיל תמיד ליטול עם כלי, הוא מקפיד בו זה, אבל גם כן. ומי שלא, ישטוף את הידיים שלו, ואחר כך שרצה. הבעיה. הכל בסדר. לא, הוא יכול לעשות עם כלי, ובבוקר לנטול עם כלי ולברך. נכון. כן. אז זה הכי טוב. ומה עושים עם הסבון? סבון. כן. אני לא חשוב בעיה לנטול ידיים, ואחרי זה לשטוף את הידיים שאין סבון. לא מפריע. הכל בסדר. על כל פנים, עדיף שתטול ידיים, תברך, תנגב, תברך אשר יצא, ותאמר אלוקיי נשמה צעיר, אחרי זה שוב אין סבון אין בעיה. על כל פנים, כן אהרון. אני, כשאני קם בבוקר, אני נוטל ידיים, עושה את הזרחים, מברך כשאני יוצא, אני עוד הפעם נוטל ידיים, ואומר, אשר פידי שם באמצעות המצוונו, על תילת ידיים, ואחר כך אני אומר אשר יצא, זה בסדר? ואלוקיי נשמה גם אחרי זה? אחרי עשר דקות. לא, תתחיל לתצמיד אותה, צריך את שלושתם ביחד. אחרי צריך להצמיד את אלוקיי נשמה לאשר יצא. זה לא מעכב, כדעת הראשונים שבאמת זה לא שמחה ברכה, שמחה לחברתה, אבל עדיין על פי הקבלה מקובלים, וגם פשטנים הרבה אמרו שצריך להצמיד אותם, הרב אומר, טוב להצמיד אותם, לכן נתחיל את עצמי. בסדר מה שאני עושה. אבל בסדר, כי ככה. בדרך כלל שאדם כאן בבוקר הוא כן לחוץ לצאת להתפנות, ואם הוא הולך ונותן ידיים, הוא עובר על בנטי של קיצור. אז כתבו הפוסקים שייכנס מיד להתפנות, ואחרי זה ייתן לי ידיים, שמעת נותן פעמיים. עדיף. וגם בבחיר... אני לא ישר נכנס לשירותים, אני מצחצח שיניים, מתרגם, ואחר כך אני... לא, מה פתאום, למה אתה עושה ככה? תיכנס להתפנות, תיתן לי ידיים, ואיך אשר יצא, אלוקיי נשמה, ואחרי זה תצחצח שיניים, תתעסק עם שאר הדברים. אז לא צריך להגיד גם את ידיים ידיים? צריך, אני אומר לך, אתה נכנס לשירותים, יוצא, נותן ידיים, מגביע, ואיך אני נתן ידיים, אשר יצא, באלוקי נשמה. גם אמרנו, אחרי זה. נתן ידידה. כן, בדיוק. זה לגבי העניין הזה. עכשיו, בואו נשאל שאלה. לאחר לרקוד... אם אני עכשיו נותן ידיים, כמו שהוא נותן ידיים פעם אחת, אחר כך הוא בא עוד הפעם, אני תודה מברך. בראשונה הוא כבר לא ביטל את הברכה. זה, יש בזה מחלוקת הפוסקים. להלכה מרן הרב עובדיה כתב שהשיטה שאני אמרתי, השיטה הכי טובה. ככה נוהג הגר"א לעשות, תנו איתו פעמיים. ולכן, זה מה שעושים. נכנסים, מתפנים, ואין איסור להיכנס להתפנות מאחר והוא משוקץ, אז הכי טוב לעשות את זה. נכנס, מתפנה, יוצא, נותן לי ידיים, ואחרי שהידיים שהידיים רטובות, מנגן, אחרי שיצא, ואלוקיי נשמה. אחרי ברכות השחר יש לנו את ברכות התורה. ברכות התורה הן חשובות מאוד מאוד מאוד. הגמרא אומרת, על מה ערבה ירושלים? ושאלו את הקדוש ברוך הוא ואמר על עוזבם את תורתי, שלא ברכו בתורה תחילה. אומר רש"י שלא הייתה התורה חשובה בעיניהם לברך עליה. לא ברכו בכל התורה. כל התורה זה חמור מאוד. צריך כל אחד לדעת שאסור לומר דברי תורה לפני ברכות התורה. כמו שאסור לאכול פרי, או כל דבר שנהנים ממנו בלי ברכה. חסור לומר דברי תורה בלי ברכות. ברכות התורה הן שלושה. אשר פרשם מצוות עצמנו על דברי תורה, והערב נא אשר בקרן דברי תורה עליך. כן? וברכה האחרונה זה אשר אחרבנו משפלן דעת תורתו ברוך את השם לדעת תורה, וידבר השם למשה למור מיד מצמידים כדי שיהיה לנו מציאות של מיד שבירכתי, עסקתי בתורה, אמרתי איזה פסוק, איזה פסוקים אמרנו? פסוקי ברכת כהנים. בין שבעים ספר עוד יוסף חי, יש לו עוד ספר, חוץ מספר בן איש חי, יש עוד ספר כבר, בספרים. המשלים מבין איש חי ספר עוד יוסף חי, הוא כתב שם שמן הראוי שאחר שיאמר פסוקי ברכת כהנים, את ואני אברכם, יאמר גם איזו משנה. למה? משהו שתורה שבעל פה, אמרת תורה שבכתב. תגיד גם, כל ישראל שם חייך אמר, בא שנאמר, וכתוב כמו אשר עושה מדע וזאת את פאר. אני יודע, תתחיל בפרקי אבות. כן? תתחיל בפרקי אבות. הוא אמר איזה פרק אחד, וגמרנו, עכשיו יש לך עוד איזה משהו שאמרת, וחיים לקשה אומר אפילו, צעק לחוץ בית ישראל. הוא אפילו תאמר, יחיד ורבים הלכה כרבים. זו תורה שבעל פה. או שתאמר, משה קיבל תורה מסיני המשרד ליהושע ויהושע לזקנים, וזקנים נביאים, ואם אמר, בסדר, העיקר שיש לך איזה חלק
גם זה תורה שבעל פה, זו ודאי רק עצה טובה, זה לא חיוב, אבל דבר חשוב, אפשר, למה לא? עכשיו צריך לדעת שאסור ללמוד תורה בלי ברכת התורה. עכשיו מישהו יתקשר אליך בבוקר, תגיד, אני יודע שאתה דתי, אתה רבי אתה, תנאי, כל אחד שיש לו כיפה הוא רבי. מה הדין? אתה לענות לו? שאלו פוסקים מה הדין לענות? דין בלי טעם. מותר. אסור. תמה. תאור. חייב. זכאי. מותר מה אסור? כתובי הפוסקים שלכת תחילה, גם זה אסור. לכן, ימהר לברך ברכות התורה כדי שלא יתפס במצב הזה. לכן, מברך ברכות התורה. עכשיו, מה הדין? לכתוב דברי תורה. להאר בדברי התורה מראה למה שמותר. לכתוב דברי תורה אומר מרן שאסור. למה? כתיבה זה כבר יותר, זה כבר מעשה כותב משנבוע. למעשה הוא כמו דיבור. לכן לכתוב דברי תורה בלי ברכות התורה זה אסור. עכשיו, מה יהיה הדין? פה נשאל שאלה. בן אדם הגיע לבית הכנסת, בואו נדבר ברכות התורה. הוא שומע את הציבור, אומרים פסוק, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. יש מניין שעכשיו מסיים, שישב זה, ויש אומרים לך למניין השני. הוא נכנס לבית הכנסת, הוא שורות פעם אומרים שמע ישראל, מה אמרנו כרגע? מי שכנס לבית הכנסת, הציבור אומר שמע ישראל, מה צריך לעשות? להגיד איתם, מותר או אסור? עוד הפסוקים. גם משנה ברורה, ככה אמרה לרב עובדיה, שוודאי מותר. למה? מכיוון שאין כוונתו ללימוד תורה. כוונתו לומר את הפסוקים רק כדי לקבל מלכות שנים לציבור. ולכן זה מותר. אותו דבר, אם אדם שומע את הציבור, אומרים 13 בידות של הרחמים. שם, השם, יד, רחום, חמום. גם פה, יענה איתם. למה? מאחר שזה עניין, לא לימוד תורה. זה דרך של תפילה. כיוון שזה דרך תפילה, והציבור אומרים יענה. קדיש וקדושה, ודאי שעונה. אבל פי שבקדושה יש פסוקים. קדוש, קדוש, השם צבאות, לא יכול לארץ כבודו, זה פסוקים, ביחס כן. בסדר. למה? עוד פעם, זה לא דרך לימוד, זה דרך של... זה דרך של אמירת פסוקים האלה, היא דרך של תחנונים. לכן, כמו שאמרנו, בצורה הזאת, זה מותר. כן, רבותיי, בואו נקפוץ מרחקים, יש פה מספיק גם בצד השני, פה נעשה ככה שלא יהיה לנו... זה מצב שאנחנו צמודים. אוקיי, זה לגבי העניין הזה, אז לכן כל אחד מאיתנו ידע. אם אדם רוצה עכשיו לשמוע דברי תורה באוטו, הוא נוסע עד לבית כנסת ויש לו איזה דיסק, הוא שומע דברי תורה. גם פה, מן הראוי לכתחילה, לברך ברכות התורה. כי הרוצה לשמוע, כך כתב מרן הרב עובדיה בספרו חזון ובספר הליכות בעולם חלק א', שתחילה צריך גם כן, שישמוע דברי תורה מחברו, כי צריך לברך ברכות התורה. לכן הכי טוב, כדי לצאת מכל ספק, איך שקמת בבוקר, לסיים את ברכות עד המחזה שמות לבגרים מתים, מיד ייקח סידור וישב, ואיך את כל ברכות השחר עד סוף ברכות התורה, עד להניע לברכם, חזק וברוך. עכשיו אתה שקט, יכול לברך, אתה יכול לשמוע דברי תורה, אתה יכול לענות, והכל בסדר, שתבח שמולד. ככה אנחנו יוצאים מדי כל ספק.